בכיתה שלנו, כתבה ויקי זקן. בכיתה שלנו מדברים בנימוס, אנחנו לא ילדים קטנים, מזמן למדנו להקשיב בשקט אחד לשני. בכיתה שלנו לא צועקים, אנחנו לא מוכרים בשוק אפרסקים. אצלנו מקשיבים בסבלנות, מחכים. בכיתה שלנו לא מקללים, לא מזלזלים במילים. לכיתה שלנו יש כבוד, לא הולכים מכות. אצלנו כל אחד הוא גיבור, גיבור שעל הפה יודע לשמור. אפס אלימות, כתבה ריקי זקן. אפס אלימות, כי אין כמו חברות. יד אל יד, נלחץ ידיים, נשלב אגודלים. נהיה חברים, נהיה קרובים, כי אנחנו טובים, כי אנחנו יודעים. אפס אלימות, אין כמו חברות. במוח תמון הכוח, והלב תמיד רוצה לסלוח. חכם מי שמרגיש, חכם סולח חיש. נהיה חברים, נהיה קרובים, כי אנחנו טובים, כי אנחנו יודעים. אפס אלימות, כי אין כמו חברות. להיות חבר, כתבה ריקי זקן. להיות חבר זה להקשיב. להיות חבר זה לא לריב. להיות חבר זה לתת, זה לקבל, זה לא לקלל. להיות חבר זה לעזור, בשיתוף פעולה הכל אפשר לפתור. להיות חבר זה לחכות ולא לברוח.
להיות חבר ולסלוח ולשכוח. להיות חבר ולשמוח. להיות חבר זה לא בכוח. להיות חבר זה להבין את הצד השני. מילים שתמיד מותר לומר. כתבה ריקי זקן. יש מילים שמותר לומר אותן כל הזמן, כמו שלום חבר, אני שמח שאתה כאן. מותר לומר תודה 2,000 פעמים ביום. מותר לומר שיהיה לך יום נהדר. מותר לומר בבקשה ואין באדמה 1,000,000 פעמים ביממה. כי יש מילים שמותר לומר אותן כל הזמן, לי וגם לך, כמו בהצלחה. מותר לומר סליחה. מותר לומר מצטער 1,000 פעמים לחבר. מותר תמיד לומר אני מוותר. מותר לומר מהיום עד מחר אני אוהב אותך. מותר לומר מהבוקר עד הלילה שאתה נפלא. מי שיושב לידך. כתבה ריקי זקן. מי שיושב לידך הוא אדם כמוך. מי שיושב לידך לא טוב ממך, הוא לא חכם ממך, הוא לא יפה ממך. נולדתם בדיוק אותו הדבר. נולדתם אדם נהדר. שניכם אוהבים שאוהבים אתכם. שניכם אוהבים שמקשיבים לכם. שניכם לא אוהבים שמפריעים לכם.
מי שיושב לידך, לפעמים גם הוא חושש ממך, הוא רגיש כמוך. זקוק לבריאות, לשמחה, למזון ומנוחה. מי שיושב לידך לומד כל יום בדיוק כמוך משהו חדש על העולם. הוא שואל כמוך, מה זה להיות אדם? מי שיושב לידך הוא חבר, וגם הוא רוצה שהכל יהיה בסדר. מי שיושב לידך הוא אדם, כמוך. השונה הוא אני, כתבה ריקי זקן. מחר נהיה שונים, כי השונה הוא אני. מחר נהיה קצת אחרת, קצת שונים מאתמול. מחר אולי נרגיש אחרת, וזה בסדר, כי היום הגיע בוקר אחר. מחר כמו היום נתפלל להתעורר, אם היה פחד נלמד לשחרר, אם פרקנו ננסה לחבר, אם חם מדי אז מעט נקרר. מחר נתפלל להתעורר שלמים, שנמצא את אשר אנו מחפשים, ונחייך לזה המביט עלינו בראי. כי אנחנו לא שקופים, אנחנו לא שפופים ולא כפופים, אנחנו יפים, אנחנו אלופים. מחר אולי נטעם טעם אחר, נבין פחות או יותר, נגלגל אותו על הלשון, אולי נלך איתו לישן, ומחר ננסה להבין את מה שלא הבנו היום. נוסיף ונחסיר, נכפיל ונחלק, ננסה למצוא מכנה משותף ולהפוך כל שבר לשלם. נקרא את המחזה, נמצא את הגיבור הראשי ונבדוק שהוא לא מתחזה. נלמד להתחבר לעלילה, מעניינת או פחות. נגיע לרעיון המרכזי, לפחות. אולי יהיה מותח, אבל הסוף תמיד שמח. אולי לגיבור שמצאנו יש חבר אחד טוב, והחבר הזה הוא גיבור בעצמו. גיבור שמתגבר כי הוא זוכר, מה שהיה אתמול נגמר, הגיע מחר. ומחר נתעורר מעט אחרת, קצת שונים מאתמול. מחר אולי נרגיש אחרת, וזה בסדר, כי היום הגיע בוקר אחר. מחר נהיה שונים, כי השונה הוא אני. אנחנו לא שקופים,
אנחנו לא שפופים ולא כפופים. אנחנו יפים. אנחנו אלופים. לפעמים אני מצחיק, כתבה ריקי זקן. לפעמים אני מתוק, כמו אפרסק בקיץ. לפעמים אני חמוץ, כמו לימון על זית. לפעמים אני מפולפל, אולי כי אכלתי פלפל, ואולי חריף ודי, כי הפלפל היה חריף מדי. לפעמים אני מבולבל, כמו שמש בחורף. לפעמים אני קשה כמו בלחם. לפעמים לא מבטיח כמו גרעיני אבטיח. לפעמים אני שמח כמו שפן על הירח. לפעמים אני מרוח כמו שוקולד על פיתה רותחת. לפעמים אני מאוהב, כמו עלה שלכת, בסתיו. לפעמים אני חולם, כמו מה שקורה לי, עכשיו. בזכות חיוך, כתבה ריקי זקן. רק בזכות החיוך הזה שיש לך על הפנים, אתה תצליח בחיים. תגיד תודה ותהיה שמח שיש לך על הפנים חיוך זורח. כי רק בזכות החיוך הזה אוהבים אותך יותר ומתקרב אליך עוד חבר. בזכות החיוך הזה אתה חרוץ, החיוך נותן כוח לרוץ. רק בזכות חיוך מגיעים רחוק, זה החוק. גם אם לפעמים אתה מזייף חיוכים, זה בסדר, תזייף, עד שתחזור לחייך, על באמת. ולפעמים
ותגיד תודה, ותהיה שמח שיש לך על הפנים חיוך זורח.